אנחנו נבקש עוד מעט מ... אנחנו נבקש עוד מאברהם סיני שיותר... אברהם, בואי נראה באברהם. אברהם זה אח שלי. אברהם נולד בלבנון ומסר נפש למען עם ישראל. מסר נפש למען עם ישראל, ובסוף החליט שהוא מצטרף לעם הנבחר, לעם של אלוקים. ואנחנו מאז נהיינו חברים, אחים, לא חברים, אחים. אנחנו אחים, והוא ממשיך עוד לעבוד למען עם ישראל. ובא אליי כל פעם, אומר לי, הרב, צריך אחדות בעם ישראל. צריך זה, עכשיו הוא בא אליי הבוקר, הרב, אחדות, אחדות, אחדות. למה אחדות? כי זה המסר. האמת אספר לכם, לפני שבועיים היה לנו בפגישה אצל הרב דרוקמן עם ראש השבק. הוא אומר, דעו לכם, המפתח שלנו זה אחדות. יותר איום מאיראן זה הפילוג. יותר איום מאיראן זה הפילוג. יותר חוסן מכל דבר זה אחדות. אז רב אבי הבוקר בא אליי, אמר לי, הרב, תעשה מה שאתה יכול לעשות. אז אני נותן לו את המיקרופון. יש לך יותר אחדות מזה? בוקר טוב, שלום עליכם. הרב אומר, אנחנו נהיינו מאז אחים. אני והרב, זה הקדוש ברוך הוא חיבר אותנו. לא אנחנו בחרנו להתחבר. אני חושב, גם אנחנו, כולנו, כל אחד מאיתנו, אם אנחנו נשים מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו בין העיניים ומול הפנים שלנו, השם יאחד אותנו, והשם ידריך אותנו, והשם יביא אותנו לכל מקום שאנחנו צריכים להגיע. ומה שיש לנו, מה שמחזיקים בידיים שלנו, זה דברים מעל הטבע. כל מה שקורה מהעולם מסביב, כל העולם מאיים עלינו, בטבע. אבל כל מה שיש לנו זה מעל הטבע. אנחנו לא קשורים לכל האיומים האלה, אם אנחנו נהיה באחד, ואנחנו נתאחד, נעמוד יד אחד, לב אחד, מה שהשם הציבה אותנו, אז אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא בנים של בני אדם. כי אתה הביאת אותנו, אתה ציבית אותנו, אנחנו הלכנו בדרך שלך, אנחנו עשינו כל מה שאתה ציבית אותנו, אז השאר עליך לא עלינו. ברגע שאנחנו נעשה את זה, השאר יהיה על הקדוש ברוך הוא, לא עלינו. חבר'ה, אל תדאגו, אל תפחדו. אני עברתי המון בחיים, אני לא יכול לספר לכם את כל ההרצאה עכשיו, ומה שעברתי, מה שראיתי בחיים, גם כמו שאמרתי, אני והרב התחיברנו, זה השם חיבר אותנו עכשיו, היום בבוקר, אני אומר לו, לא, אני באתי אליך, הוא שלח אותי אליך, נראה לי יש בו משהו. יש בו משהו, אנחנו חייבים, ואתה גם. אני לא אוהב לשמוע, שמאלני ודתי. אני עובד שם. הוא יודע. אני רואה את המדינה, את הכוחות של הביטחון, של זה, שורפים את העולם למען שערה אחת בגוף של יהודי בעולם שלא טיפול. איך אתה יעיז? או איך אני יכול להגיד לו, תשמע, אתה שמאלני. אי אפשר. אי אפשר. אני רוצה להגיד לכם גם משהו, אל תכעסו עליי, אתם מקליטים, לא יודע מה זה. זה לא מביא לי אמונה, חבר'ה. האמונה צריכה להיות בפנים. זה לא מביא אמונה, חבר'ה, זה הנה מזיעה, אני שוטף אותה שמה במים, וזה כלום. האמונה, הפנימיות שלנו צריכה להיות באחדות, צריכים להיות באחד, לאהוב אחד את השני, וברוך השם, תודה לאל, השם איתנו. אנחנו תמיד ננצח, חבר'ה. אם אנחנו באחד ועם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא יעזב אותנו, ולא יאכזב אותנו אף פעם, ומי כמוכם יודע, מקיומה של מקיומו של העולם מאדם הראשון עד היום, כמה היה ממלכות, יוונים וברעונים ואיפה כולם? גם הפרס הזה ילך, נו, גם זה ילך. זה כלום, זה כלום ממה שאנחנו, אפילו העולם, אפילו אני אומר, אנחנו קוראים את הפרשיות שלנו של הימים. בלעם בא במקום לקלל ורח נשרל לתמול מאיים עלינו, מברך אותנו. הוא מדבר כאילו על בני ישראל, על התורה. כן, אבל זה לא הם. למה לא הם? איך הוא יודע את זה? אנחנו מייצרים לו את זה. אנחנו מפה, מהתקשורת, מכל הדברים שיש לנו, אנחנו מייצרים לו שאנחנו להם הדתיים והדתיים הקיצוניים, וזה כל מה שמדובר עלינו. זה לא נכון. זה לא נכון. זה אנחנו עם אחד,
בלב אחד, בעזרת השם, תמיד נהיה ככה, וככה השם אהב אותנו ובחר, למה בחר בנו? כי הוא ידע שאנחנו ביחד, אני לא צריך להגיד לכם את זה, ואני באתי אליכם, ואני התחברתי, אני באתי לקדוש ברוך הוא, וראיתי אתם הכי קרובים לקדוש ברוך הוא, מכל אומות העולם. אין עם קרוב לקדוש ברוך הוא חוץ מכם. והקדוש ברוך הוא אוהב מישהו קרוב אליו. הוא ברת כולם. ואני לא נגד אף בן אדם בעולם. והוא בחר בנו, כי אנחנו הכי קרובים אליו. אנחנו מקשיבים לו. אנחנו עם טוב. אנחנו שומעים מה שהוא אומר לנו. הנה, כולנו יושבים עושים. אנחנו לא מתכננים רע על אחרים. ולא צריכים, אנחנו צריכים לתכנן רק דברים טובים. למען כל אחד בעולם. ויהיה שלום, ויהיה שקט. וברוך השם, תודה לאל, השם ישמור אתכם, תהיו בריאים, שמחתי להיות אתכם. רגע, אברהם, כמה שאלות, כמה שאלות, רגע, רגע. אמרת אברהם שהקדוש ברוך הוא חיבר בינך לבין הרב שמואל אליהו. הוא יספר לכם את זה. לא, אתה תספר. אני ראיתי אותו בחלום. אני ראיתי אותו בחלום, ואתם נכנסים עכשיו למועצה דתית, יש את האבן הארוכה, כתוב עליה בערבית למטה. זה ברשע מהקוראן. וזה ראיתי אותו, ראיתי אותה בחלום שם, ואמרתי לאשתי, אולי זה בעולם הבא, כי בקוראן כתוב הקדוש ברוך הוא בחר בבני ישראל בעולם הזה וגם בעולם הבא. אצל המוסלמים זה כתוב ככה, אין מוסלמים בעולם. אין דת קוראים לו אסלאם בעולם, אין. אני אעמוד מול כל העולם ואני אגיד להם את זה. ברגע שמוחמד מת, הם יארגו את כל בני ביתו ועשו ברשע לנוחיות שלהם. הם לא הלכו מה שהשם מציבה אותם. נגיד היום השיעים בלבנון, מקללים את עומר מיליון ואחד כללה, למה הוא הגיע לירושלים ובנה מסגד עומר? וזה מוסלמי, וזה מוסלמי. זה שם היה מלחמה, והיה לא יודע מה, משם התחילה את המלחמות, ונעזבו את הדת, ועזבו את הכל, והלכו מה שטוב להם. לא מה שהשם הציבה אותם. מה שטוב להם, ומה שהשם הציבה אותם שם, בדיוק מה שהשם הציבה אותנו. וכל מה שיש בקוראן של המוסלמים, זה דברים על התורה. ואני ראיתי אותו בחלום, כן, השם יראה לי אותו. מתי באתי לפה, אז נפגשנו. אז אמרתי לו, השם הביא אותי לך. יש שאלות? כן, מה עשית בלבנון? עכשיו, יש הרבה, לא יודעים את הסיפור, הנה, הוא שואל, מה עשית בלבנון? יש לי הרצאה של שעה, שעתיים. אני גדלתי מוסלמי, שיעי, לבנוני, 82 התגייסתי למודיעין, המוסד הישראלי, ושיתפתי בעולם עם הצבא הישראלי, עד שנות 97 עליתי לארץ וגרתי בצפת, וברוך השם, כל הדברים האלה עברו, נפלתי בעמיים בשבי, הסורים תפסו אותי, וגם החיזבאללה, מורני הזה, תפס אותי, שרף לי תינוק, מול העיניים, בגיל 8.5 חודשים. והסתכלתי על זה חיובי, לא שלילי. אומר לי, הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, יש גזירה. נתפיסה כל המשפחה. הגיעה עליכם גזירה. בוא נעשה עסקה אני ואתה. נו, לא מה, תן לי אחד, כי הוא סיים את השליחות שלו לעולם הזה. תן לי אותו. מוגניה לא מחבש את התינוק, הוא מחבש אותך. אני אומר לו, נכון, תראה איך אני אעשה את הכל הפוך. הוא נתן למוגניה לשרוף את התינוק מול העיניים. הוא הוציא אותי משם, כאילו זכאי. אני חיסלתי כל מישהו נגע בנו וגם מוגניה. אומר לי, איך העסקה הזאת לא יותר טוב? ואני אקח אותך למקום שאתה תאהב. אז משם הוא הביא אותי לכאן. וחלמתי על המקום הזה, ושאני הכרתי את הרב שהייתי בבונקר מתחת לאדמה ב-85, בבונקר של החיזבאללה מתחת לאדמה. חלמתי וראיתי את הרב שמואל ברבנות. ממתי באתי לפה, אני הכרתי אותו מהחלום. זה אותו בן אדם שנפגשנו. כי בחלום, מה זה חלום? זה הנשמה. נשמה יצאת מהגוף. עכשיו הנשמה רואה נשמה. גם הרב, אני אגיד לכם מול כולכם. הרב הוא חמוש. הוא שמור. בצד ימינו יש אחד, הוא הולך איתו כל הזמן. ואם אני אראה אותו באמת, אני אכיר אותו. אני אכיר אותו בחלום, ראיתי אותו יושב לידו מצד ימין שלו. ותמיד אני אומר לו את זה, אבל אל תפתח יותר מדי במילים, תראה כל התקשורת עם עליך, אבל אף אחד לא יכול לגעת בך כלום. זה דיבורים. ועל דיבורים, כמו שאומרים, לא משלמים, דבר, תן לי, מה יש לך? נו, תן לי, תשכנע אותי. הייתי בהרצאה אחת, כולו עגילים. אמרת לו, תוכיח לי מול כולם שזה נותן לך משהו, עכשיו אני אעשה. תוכיח לי אבל. אחרי 5 שנים בא אליי עם החליפה והעניבה ואישה דתייה לידו. אני אומר לו, עכשיו אתה יודע שאני בזכותך חי שם. אמרת לו, אני בזכותך חי. בהתחלה הוא אמר, אתה מסתלבט עליי, אתה צוחק עליי. כאילו, מה זה אני בזכותך חי? אז ברגע שבא לי, אחרי שחזר בתשובה עם אשתו, אמרת לו, עכשיו אתה לומד תורה ואתה יודע שאני בזכותך חי?
אני לא חי בזכות עצמי, אני בזכותך חי. ואנחנו כולנו צריכים להיות ככה, חבר'ה. כל אחד אחר צריך להיות חי בזכות כל אחד מכם. שם ישמור אתכם. הם רוצים לדעת, אתה דיברת על האחדות. יש פה שאלה. המוסלמים יחזרו בתשובה? הנוצרים יחזרו בתשובה? העולם יחזור בתשובה? מה כתוב? מה כתוב לנו? כל אומות העולם יתברכו בנו. יתברכו בנו. אז הם יגידו שאנחנו, שהקרובים להשם, ותורת משה, תורת אמת, כבר חזרו בתשובה. דרך שלנו היא דרך נכונה, היא דרך של הקדוש ברוך הוא. לא אנחנו בחרנו את הדרך הזאת. אין לנו בחירה לבחור את הדרך. אין לנו בחירה להביא את התורה לארון. זה השם בחר לנו את זה, ואנחנו הסכמנו למה שהשם בחר לנו. עכשיו, כל אומות העולם יש להם בחירה משלהם. ואנחנו עם היחידי שיש לו, אין לו בחירה מתוך עצמו. זה בחירה אלוקית, זה לא בחירה שלנו. אז בגלל זה כל העולם, מה זה יחזור בתשובה? הוא ידע שיש לנו בחירה מהשם, השם בחר לנו, לא אנחנו בחרנו לעצמנו, הם הפוך מאיתנו, כי הם בחרו לעצמם. הנצרות בחרה לעצמה, המוסלמים, כמו שאמרתי, זרקו את כולם ובחרו לעצמם, ואנחנו לא בחרנו לעצמנו, אנחנו נתנו, הקדוש ברוך הוא בחר לנו את הדרך, ואנחנו הולכים לשער שהקדוש ברוך הוא בחר לנו את הדרך שלנו. אז אתה אומר שהעולם יפקח את העיניים ויבחר בדרך של השם. של השם. כן. כי אנחנו הלכנו בדרך של השם. הוא לא יבחר בנו. לא אנחנו בחרנו. יבחר, אנחנו לא בחרנו. הוא בחר לנו. יש פרש בין הבחירות. הם בחרו את הדרך של עצמם. אנחנו, אין לנו בחירה משלנו. אנחנו, השם בחר לנו את הדרך, ואנחנו הסכמנו למה שהקדוש ברוך הוא בחר לנו. נעשה ונשמע. נעשה ונשמע. יפה, כתוב. שם ישמור אתכם, תהיו בריאים. רגע, אולי יש לו עוד שאלה. יש פה עוד שאלה, רגע, דקה. איזה נקודה הבנת שהיהדות זה אמת? מהקוראן? הרבה שאלו אותי, גם זה ביוטיוב, יש לי המון, ואני אומר להם, הקוראן הביא אותי ליהדות, איך הקוראן מביא אותו להתאבדות, זה אני לא יודע. אפילו יש זוג, גיירתי אותם, הייתי בקשר עם הרב לפני איזה שבועיים, שלוש, ואני אומר לה, מה זה הקוראן שהביא אותו עומר לירושלים? אומרת לי, זה קוראן של אבו בקר, תלה, בגלל זה אני מסכים שתבוא תתגיירי. כי זה לא הקוראן של מוחמד. זה קוראן של אבא בקר שאמר לו, תחתוך אותם, תשרוף אותם, תתלה אותם, תסבא אותם, תמכור אותם. זה לא כאילו השם אמר. זה הם בחרו את הדרך הזאת. לא כאילו הקדוש ברוך הוא בחר להם את הדרך. כל מה שאתם רואים, אכזריות בעולם, זה הם בחרו לעצמם את הדרכים האלה. הם אהבו את הדרכים האלה. ואנחנו, אסור לנו להיות כמוהם. ואסור לנו גם להסתכל על מה שהם מדברים. אסור לנו כאילו ללכת. אנחנו הולכים ללמוד מטעיות שלהם, בשביל להתחזק, לא בשביל ליפול. בשביל להרים אותנו למעלה. וכל הזמן שאנחנו רואים את האומות העולם לא הולכים בדרך של השם, אתה יודע מה? אני טוב לי. טוב לי. אבל מתי אני מתחיל לרעוד? כמו שאמרתי לרב, שאני רואה בתוך עצמנו כל אחד מדבר על השני. וואי, זה הכי גרוע. זה הכי גרוע, זה יכול להפיל אותנו. כי זה לא בחירה שלנו, זה השם בחר לנו. אם אני בא כל יום בבוקר, אני קם, לא קם, אני כאילו אני רוצה לקום, לא. השם בחר לי שאני אקום. לא כאילו אני רוצה לקום. ומשם, מגיל 20 אני גיליתי את הקדוש ברוך הוא. ואימנתי, והייתי עדיין מוסלמי. אין שתיים אלוהים. יש אחד. אם אני גם אגיד שיש שתיים אלוהים, אני כפרתי. חטאתי. יש אחד. ויש אמונה אחת. ויש דת אחת. אין שתיים. אם יש אלוהים אחד, אז הכל אחד. אם יש אלוהים שתיים, אז הכל שתיים. כי הוא אומר, רב אבי, גם הקוראן אומר לך, יהודים עלו לארץ ישראל, יבנו בית מקדש. זה ארץ ישראל. בקוראן כתוב זה ארץ ישראל עד פרט. בקוראן, לא בתורה. אני למדתי גם, קראתי את כל התורה. חמש חומשי תורה, אני חזרתי עליהם מיליון פעמים. תקשיבו. גמרא וזה וזה, לא למדתי הרבה. תורה, אני למדתי אותה. מה שיש עלינו כללות בתורה, אין עלינו כללות מהקוראן בכלל. אין שם עלינו כללות. אין, השמה אמר להם כאילו. תקשיבו, בני ישראל, חלק מהם אמין, חלק לא אמין. אני אשפוט אותם ביום הדין. הוא! לא אתה ולא הוא ולא אף אחד. ויש בכל בית, בכל עם, בכל בית, בכל מקום, יש מחלוקת. גם בין הילדים בבית יש מחלוקת. זה בסדר אם אחד מאיתנו לא הלך בדרך של השם. אבל אנחנו נתפלל עליו שבעזרת השם הוא יהיה טוב.
שיהיה טוב, והשם יישר אותו, השם יפקע לו את העיניים, יפתח לו את העיניים. עוד שאלות? יש עוד שאלה אחת. נו. אני רוצה לשאול, הערבים, יש להם כוח, הם באים בכוח, כל הזמן בכוח להראות את הכוח שלהם, בדיבורים, בפיגועים, ומנסים להפחיד אותם. מה אתה אומר על זה, כאילו, איך אתה מנוסס לנו? זה חומריות. זה חומריות, והערבים, העבודה שלהם, תקשיב, השם גם זהיר אותנו, אם אנחנו נוקח את זה, יש יצר הרע ויצר הטוב. קח אותם יצר הרע. אז הוא תמיד רוצה להכשיל אותך. הוא תמיד רוצה לעשות כל דבר להכשיל אותך. ואני רואה את זה פה, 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 פה. פה אצלנו, בתוכנו, בתוך המדינה שלנו, כל כך הגויים רוצים להפיל אותנו. להחתיא אותנו, אפילו להביא לך משהו לאכול כי הוא לא קשר, להביא אותך למקום, תעזוב, תעזוב את התפילה, בוא עכשיו אני אעשה לך איזה עסקה ב-$20,000. למה? שהוא יזיז אותך מהדרך, זה חומריות. והם כל מה שעושים, הכוח שנמרים אותו, זה חומריות. זה משהו לא אלוקית. ומה שאני אמרתי, אנחנו אלוקית, לא חומריות. והכוח שיש לנו הוא כוח של הקדוש ברוך הוא. תקשיבו, אני עובד, חבר'ה, אני עובד, הוא יודע איפה אני עובד, בדיוק. אני אומר להם, תעזבו אתכם מהכוחות האלה, זה לא, זה לא טובים. מה, אבי, מה? שקט. תשתקו, לא לדבר. תחיל המלחמות בין הרוסים לאמריקאים, אני אומר להם, מה אמר לנו הקדוש ברוך הוא? אומר לי, מה? אחד אומר לי, אבי, נראה לי לא תבללת טוב היום, נו, תראה מה קרה, תלו, הכל לטובה. שקט, הכל לטובה. אומר לי, מה זה הכל לטובה? חבר'ה, אתם מקליטים, הייתי מספר לכם סיפור, חבל לכם על הזמן. תוריד, אני אספר לכם, נו, תוריד. תוריד, אני אספר לכם, נו. זה עכשיו היה. תוריד, תעשו לי בעיות. טלפון עושים, ואפילו בו אמרו לי, אבי, מה זה? איך? אמרו לי, תקשיב, מה זה? זה אח שלי, מה עכשיו אני אמרים לטלפון, הוא יציר לך את הכל שם. איך? תלו, הנה, תראה. הנה, תראה. הוא אומר לי, אין לך אף אחד בתוך חיזבאללה. אתה לא, לא נותנים להם להיכנס. מה? לא נותנים להם להיכנס. יודעים. יודעים. זה משפחה, כולנו. ואני חושב, אני לא רוצה לחבס, באו החבד בו, רצו לחבס את השורש. נגיד, אמא שלי בא ויקרא אותי, אחות שלה גבורה בחיפה, ולא ידעתי את הסיפור הזה בכלל, לא יודע, אין לי משהו על הסיפור. באו לברר, כאילו, אולי אתם יהודים, אפילו מישהו מהיחידה בצבא, כולם התחילו לתת מה שאני עשיתי למדינה. אחד שאל אותם, בחור זקן, תימני. ויררתם עם המדדם הזה בכלל יהודי או לא יהודי? למה שכל מה שעשיתי וכל המשפחה שלי עושה. עכשיו, איך אני צלתי את האנשים שם? זה הפעלתי את המשפחה. צלתי את כולם. חזרו לפה, הכל בסדר גמור, אין שום בעיה, הכל מצוין, ברוך השם, תודה לאל. אז בוא, מה אני רוצה גם להגיד לכם? האחדות היא חזקה. ואני רואה מה המשפחה שלי. בגלל שאנחנו ביחד, תראו כמה אנחנו מנצחים ואנחנו לא נופלים. אפילו אמרתי לאחותי, וואי, אבא ואמא נפטרו, לא קברו אף ילד וכל העולם הלך נגדנו כל החיים. תבינו, אחדות, וגם אנחנו נהיה באחדות. לא נאבד אף אחד מאיתנו. אבא ואמא נפטרו, לא אף אחד הלך מאיתנו, תשמעו את הסיפור, שמו לנו מטענים, ברחבים, שרפו לנו את הבית, 12 נפשות בתוך הבית, ירו עלינו, טילים. ילד לא היה בצוע. אבא ואמא לא הלכו לבקר ילד בבית חולים, למה? כי היינו ביחד. אחדות, חבר'ה, אני עובד על אחדות. היום הייתי פעם, אומר, תשמע, התפילה, לך תחזור בתשובה, לא, אל תחזור בתשובה, תשאר כמו שאתה, אבל תאהב אחד את השני. אחדות. אל תשים כבנו, בסדר, לא משנה. אבל אחדות, לאהוב אחד את השני. יש עוד שאלות? כן, הרבייה, הרבייה. אתה חושב שהערבים בארץ ובעולם מרגישים בתוכם שעם ישראל צודק ושהם במצב לא טוב? אני כשגדלתי בתור ערבי בלבנון, בוודאי. היינו גאים, הערבים היו גאים בבני ישראל. אני משם. עכשיו אתה מדבר אותי על הערבים בארץ. הערבים בארץ, שאנחנו הקמנו את המדינה, חבר'ה, זה היו עובדים של הטורקים וזה וזה בכל מיני מקומות, סידרנו להם בתים, סידרנו להם חשמל, כבישים, בתי ספר, הכל. והיום, בגלל שאנחנו חלשים, לא הם חזקים, מתחילים להגיד, תביאו לנו מדינה, לא, איזה מדינה? אתמול עשיתי לך בית, היית חי בסריף, בבחים, לא היה לך מה לאכול.
אני לא לקחתי לך המדינה, אבל אנחנו צריכים לראות לעולם שזו המדינה שלנו, וזה בני ישראל, וזה עם ישראל. המעשים, המעשים שלנו, האחדות, המראה לעולם, המראה שלנו לעולם, מה אנחנו מראים לעולם? שבו כאילו המדינה או משהו כזה הולכת נגד היהדות במדינה? זה לא הגיוני. זה לא הגיוני לעולם. אנחנו חייבים הכל להיות, לראות לעולם מי אנחנו. והם לא חזקים. בוא, אני אמרתי פעם לרב, זה עמלק. זה עמלק, הוא יצא איתנו ממצרים, באו איתנו, נשארו פה מה זה. זה, הערבים פה, זה עמלקים. הוא אמר לי, תשמע, נראה לי, זה, לא משנה, גם זה חלק מהם. זה העמלקים, זה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, כמו שציווה אותנו לעלות לתורה, ואני בשבת תשמע, הוא משלם כסף בשביל לעלות לתורה. אני מוכן לקיים את המצווה הזאת בתורה. ואני לא חושב יש אחד מכם מוכן לעשות את זה. אם אני שלוט, חצי שעה, אני קיים את המצווה ואני אמחוק את זכר העמלק מתחת כפת השמיים. זה מצווה בתורה, חבר'ה. זה לא אני ולא אתה. ואל תגיד עליי שאתה בן אדם רע. לא. אז מה, השם רע? לא. השם ידע, בדיוק הוא בא לבחון אותי. וגם אם הוא הולך עכשיו, גם אני עוד 20 שנה הולך. ושם אנחנו נתבגש, ושם אנחנו נעמוד אחד מול השני. ולמה אני עשיתי לך את זה? כי אני לא רציתי לעשות לך את זה. אתה הבאת את זה לעצמך, והשם הציבה אותי לעשות לך את זה. לא אני עשיתי לך את זה. תקשיב, אנחנו קשרנו את הידיים של משה רבנו באוויר, בשביל האנשים ימותו. נכון? זה לא אנחנו. זה השם הציבה אותנו, כמו שאני שותל עץ בבית, וכל יום מטפל בו שלא תיכנס אליו איזה תולעת, איזה משהו, תאכל אותו, תייבש לי אותו, וככה העולם רוצה לייבש אותנו, חבר'ה, תזהרו, תהיו ביחד. תשמרו על עצמכם. אל תתנו לאף אחד להיכנס בתוכנו ולעשות לנו בעיות בתוך עצמנו. שם ישמור אתכם. תודה רבה. בשביל הרב, תכינו איזה יום, תתקשרו אליי, אני אמור לתת לכם שיחה של 3 שעות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה דברו. טוב. להתראות אבי. תודה רבה. טוב, מה אתם צריכים לשמוע אחרי הזה? אחרי מה ששמעתם כבר, מה יש לשמוע? זה סיפור ארוך, אבל מה שהוא מספר, לא על עצמו, הוא מספר את זה על מה שקורה שם. מה שקורה שם, שם הם יודעים, שם הם יודעים את האמת. זה לא שהם לא יודעים את האמת, יודעים. מה שהוא הזכיר מקודם משם נסראללה. נסראללה אומר, עם ישראל הוא עם קדוש, אבל אתם לא עם ישראל. אז חצי אמונה הוא כבר אומר, כן? כי הקוראן שלהם זה ככה. הוא אומר שעם ישראל זה עם הנבחר. זה עם שאלוקים בחר אותו. אני לא קראתי את כל הקוראן, קראתי אבל חלקים. כולם... זה הכיוון, זה הכיוון. הוא אומר, זה אחר כך באו ועשו כל מיני... תורות אחרות, הלבישו אותן. אבל אם אתה לוקח את מה, את הקוראן עצמו, הוא אומר, על הקוראן עצמו, הוא מדבר על בית המקדש השלישי. הוא אומר, יש לו טעות שם. הוא אומר, אם נחטא, אז גם בית המקדש השלישי יחרב. וזה הוא טועה. אבל הוא מדבר על קיבוץ גלויות, הוא מדבר על ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אתם זוכרים לפני כמה שנים, לא בתקופתכם, אבל לפני כמה שנים, מחזורים לפניכם, הבאנו פעם לפה שייח מ... פה לבית כנסת, פה לבית המדרש, פה. מצולם, כן. שייח מירדן, השייח מאמן, שבא פה ופתח פה קוראן והראה פה לתלמידים מכל מיני מקומות. הוא ככה דפדף, הנה פה, התחיל לקרוא, הכל בערבית. איך ארץ ישראל שייכת לעם ישראל? איך יש לנו שליחות? למה זה חשוב כל כך? כי זה בבסיס של הבסיס שלהם. ביום שאנחנו נחזור לעצמנו באחדות ונזכור את השליחות האלוקית שלנו, אז גם הם יבטלו את כל השטויות שיש להם, כל
תערובת הרע שהם ערבבו בתוך הדברים הטובים שיש, ויחזרו לטובה. בסופו של דבר הם יחזרו לטובה. בסופו של דבר העולם יחזור לטובה. יהיו כמה המלאכים שצטוחו לכתוב, השם מלאך, תגל לארץ, ישמחו עם רבים, הרוב ישמחו, ואש לפניו תלך ותלהט סביב צוואר. אלה המיעוט. אלה המיעוט. מיעוט יהיו עקשנים, רוצים בדרך של עצמם. אבל הרוב, רובה דרובה אחרת. אספר לכם סיפור. אני בשבת האחרונה הייתי בארגון שנקרא, באנגלית, One Family, בעברית זה משפחה אחת, שהם מטפלים במשפחות של נפגעי הטרור. אז בשבת היה רק ילדים, ילדים של נפגעי הטרור. פה ברמת הגולן, באיזה מקום, היו שם כמה מאות ילדים, נערים, נערות, דתיים, חילונים, ממש מאורגן כמו שצריך. ואני באתי קצת לחבק אותם, לברך אותם, לחזק. מאוד, מאוד מטלטל שבת כזאת, להיפגש עם כל היתומים האלה וכל האחים של היתומים. בקיצור, בהנח השבת, מספר לי מישהו שם, שיש איזה גוי, אחד מעשירי העולם. אומר לי שפעם אחת פגשתי אותו, בתשעה באב. במקרה, הלכתי בלי נעליים. אמר לי, למה אתה הולך בלי נעליים? סיפרת לו, היום תשעה באב. תסביר לי מה זה תשעה באב. סיפרתי לו. ולמה אתם צמים? אמרת, אנחנו צמים כי אנחנו רוצים גאולה. רוצים את המשיח. מה זה המשיח, תספר לי? סיפרתי לו. וישבתי, באתי לדבר איתו על משהו אחר, ביזנס וזה. וכך אני מוצא את עצמי יושב עם אחד משורי העולם, ואני מסביר לו מה זה המשיח בתשעה באב. הוא שומע ושומע ושומע, ואז הוא אומר לי משפט מבהיל, תחזיקו טוב את הכיסא. הוא אומר לי, המשיח שלכם זה כמו המשיח שלנו. כשאנחנו אומרים שהוא יחזור, ואתם אומרים שהוא יבוא. מבהיל. אומר הנוצרי ליהודי, המשיח שלכם הוא כמו המשיח שלנו. לא רוצה להזכיר את שמו פה, כן? כשאנחנו אומרים שהוא יחזור, שהוא היה ויחזור, ואתם אומרים שהוא יבוא. כך הוא אומר. אני כמעט נפלתי מהכיסא ששמעתי את זה. אבל רגע, נסיר רגע את כל ה... זה מסוכן לומר את זה, אבל זה מה שהוא אומר. זה אומר שזה מזכיר את מה שהרמב״ם אומר, שהם נשלחו ליישר את הדרך למשיח. מה הפירוש? להכין את העולם למושגים האלה של המשיח. אנחנו לא חושבים כמו שהוא אומר. כי אנחנו חושבים שיש ערבוב של רע וטוב וכל המושגים שלהם. אבל צריך לדעת שזה תערובת של טוב ורע, שבטוב הם נטוע בליבם הרצון לטוב או למשיח. נטוע בליבם הרצון למשיח כמו שהוא כתוב בתורה, בנביאים ובכתובים. אלא מה? שזה התערבב. למה הוא התערבב? כי אנחנו ברגע הנכון, בבית שני, במקום להרים את הדגל, רבנו והרגנו אחת השני. במקום שאנחנו נרים את הדגל, ירים את הדגל מי שירים אותו. וסחף את העולם לבלבול. אם אנחנו באמת נהיה באחדות ולא נבלבל, ולא נטעה, אז בסוף גם הם יבואו אחרינו וגם אלה יבואו אחרינו. לא אחרינו, אחרי השם. זהו, אחיי ורעיי, שיחה על האחדות.
יהי רצון שנזכה לראות גאולה שלמה עין בעין במהרה בימינו אמן.